אני בני שניידר, אני אדבר איתכם היום על הדיכוטומיה בין Public Cloud ל-Private Data Centers. אני אדבר איתכם בעיקר על הניסיון האישי שלי בעולם הזה. אני אתחיל בכמה קליימים שהם מקובלים, קצת מרגיזים. נעבור אחר כך לדבר על כל מיני טרנדים שנמצאים בתעשייה. אני אגע בכמה דוגמאות מאוד ספציפיות מהניסיון האישי שלי, ונסכם בטבלה מסכמת, מקווה שתיהנו. אז בואו נתחיל בכמה מילים קצת על עצמי. אני התחלתי את הקריירה בתור צ'יפ דיזיינר לפני הרבה שנים, אחרי סיימתי הנדסת מחשבים בטכניון. אחרי זה הצטרפתי לסטארט-אפ ישראלי, עם הסטארט-אפ הישראלי הזה נסעתי לארצות הברית. 4 שנים הייתי בסטארט-אפ, עליתי בסטאק ברמות אבסטרקציה מצ'יפ, בורד לבל, ריל טיים, אימבדד סופטוור, קליינט סרבר ויותר מה שאנחנו מכירים היום סיסטם סופטוור. אחרי 10 שנים בארצות הברית יצא לי לעשות שם גם תואר שני בניהול. התואר האמיתי בניהול היה עבודה מעשית, כשיצא לי לפתח טכנולוגיה, קראתי לזה VCPU, לאפשר להריץ את הסופטוור על הסימילייטד הארדוור לפני שהארדוור מוכן. אחרי 10 שנים, כמו שיונתן גפן אומר, חזרנו מארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות לארץ ההגבלות הבלתי אפשריות, אבל אז התחיל ונעשה יותר ויותר טוב. הנחיתה הייתה יחסית רכה עם החזרה כאשר סיסקו הקימו את המרכז תכנון בנתניה, ואז התחלתי סדרה של סטארט-אפים, לא לבד, השותפים הראשונים היו גיורא ירון ויובל, הקמנו את פנטקום, פנטקום התפצלה ל2, פנטקום ופיקיוב, הארדקור נטוורקינג, פנטקום נקנתה על ידי סיסקו ב-2000, פיקיוב שיובל היה המנכ״ל נקלטה על ידי סיסקו ב-2004, בשלב הזה חשבתי שאני פורש אחרי שפיקיוב נקנתה, למעשה נכשלתי, אחרי שבועיים חזרתי ויחד עם רמי תמיר הקמנו את קומרנט, די זיגזגנו, אבל אחרי 3 שנים יצאנו עם KVM. יש מישהו פה שלא שמע על KVM? יש מישהו פה ששמע על KVM? יופי, אני רואה שאתם גם חיים. עשינו את KVM, מי שלא יודע זה ההייפרוויזור מספר 1 באופן סורס, מה שמוביל היום את הקלאודים המודרניים כמו גוגל, אמזון. אחרי זה עשינו יחד עם רמי את רבלו, שעסקה בעיקר בלהעביר מהפרייבט לפאבליק ועוד כל מיני דברים טובים. ולאחרונה רמי, גיל הופר ואני הקמנו חברה בשם סלטו, דרך אגב אני לא יודע אם אמרתי לכם, אנחנו מגייסים אנשים לסלטו. אז בדיי ג'וב, סיפרתי לכם פחות או יותר, בנייט ג'וב אני מעורב בכמה סטארט-אפים, חלקם הצליחו, חלקם יצליחו בעתיד, אני די בטוח. אז מה שגרם להרצאה הזאת זה הניסיון והמשפט הבא. יוצא לי לא מעט להיות בחברות, למשל להבין מה הצרכים האמיתיים של התעשייה, למשל לראות מה נקודות הכאב, איך לבנות את המוצר, איך להגדיר את הסטארט-אפ הבא, והרבה פעמים שאני רואה אנשים שרצים על הפרייבט, השאלה היא, למה אתם רצים על הפרייבט ואתם לא עוברים לפאבליק קלאוד? קשה להגיד דרך אגב, פרייבט קלאוד, מישהו אמר מאמזון שזה אוקסימורון, אין דבר כזה פרייבט קלאוד, אז בוא נקרא לזה פרייבט דאטה סנטר. והתשובה המדהימה שאני מקבל, אם אנחנו ניקח את הוורקלוד הזה ואנחנו נריץ אותו, בפאבליק קלאוד זה יעלה לנו פי 2. ואז כשאני מיישר מבט ואני מסתכל להם בלבן של העיניים, הם אומרים לי, ניסינו, תאמין לי, זה פי 2 יותר יקר. ההרצאה הזאת מוקדשת לאותם חבר'ה שחושבים שזה פי 2 יותר יקר בקלאוד. אז מה העניינים שיש לי עם אותם חבר'ה? דרך אגב, יכול להיות שהם צודקים, לא תמיד התשובה היא של לעבור לקלאוד היא הנכונה. אז דבר ראשון, האם באמת הסתכלתם על כל אותם סיבות וגורמים שבגללם אתם אומרים שבפרייבט זה יותר זול? האם הסתכלתם על לא את העברור, על הפרצ'סינג, אותם אנשים שעושים את המסע ומתן, עורכי דין, המשכורות של כל אותם אנשים, כל העלויות
הישירות והעקיפות שקשורים בלהריץ דאטה סנטר, או שזה אצלכם, או שזה במקום שזה הוסטד. השאלה השנייה, מול מה אתם משווים את זה? אם אתם משווים על זה לאינסטנסים הכי יקרים שנמצאים אצל הקלאוד פרוביידרים, ואתם לא לוקחים בחשבון אינסטנסים נוספים שהקלאוד פרוביידרים מוסיפים, כמו למשל ספוט אינסטנסס, ריזרב אינסטנסס, יש אינסטנסס שאופטימליים עם FPGA'ים, תלוי בוורקלוד שלכם. האם הסתכלתם על כל האפשרויות האלה? האם אתם יודעים איך להשתמש ולנצל אותם? ואם אתם לא יודעים, יש לא מעט חברות שיכולים לעזור לכם ולעשות עבודה טובה בלהשתמש באותם יכולות. בהרבה מקרים, התשובה היא כן, הסתכלנו, ואני מאמין לאנשים שאומרים. אבל כשמסתכלים על שאלה כזאת, deployment זה משהו שהוא ארוך טווח. זה לא משהו שנמשך חודש, חודשיים. זה משהו שיכול להימשך כל אורך ה-life cycle של החברה. וההסתכלות והתשובה הנכונה היא לא יכולה להיות נקודתית רק לנקודה כרגע, היא צריכה להיות גם נכונה לאורך זמן, שזה מתאים לכל הטרנדים ומתאים לכל מה שקורה בתעשייה. צריך לקחת בחשבון שהקלאוד זה אחד הטרנדים הכי גדולים שקיימים בתעשייה. המון המון כסף מושקע בטכנולוגיות של קלאוד, במעבר לקלאוד. אנחנו מדברים על עשרות מיליארדי דולרים, תעשייה שגדלה בקצב של 30%. אז הרבה דברים קורים, חלקם אתם לא מודעים להם, וחלקם צצים מדי פעם די מהר. האם אתם מודעים לכל הדברים האלה? האם אתם מודעים לטרנדים שקורים בתעשייה? והאלמנט הכי חשוב זה, האם אתם יכולים לגייס את האנשים הנכונים שיריצו לכם ויתחזקו את ה-Private Data Center שלכם? השאלה הזאת היא לא קלה, מכיוון שהיום כל אחד בעצם מנהל את הקריירה של עצמו. כל אחד רוצה לעבוד במקום שהוא קול, במקום שיעזור לו לבנות את הקריירה לצעד הבא, ובכלל, אם אין לכם את היכולת למשוך את האנשים שזה קול, יהיה לכם קשה לתחזק את ה-Data Center הזה. ולבסוף, ממרום שנותיי, הרבה פעמים שאני מסתכל על הסיבות, התירוצים שאנשים נשארים, אני מוכרח להודות שיש לי את הרגשות האלה, האם אתם אמיתיים בתשובה שלכם? האם אין איזה אג'נדה נוספת, כמו NIH, כמו Not Invented Here, כמו למשל לשמור על כוח אדם שקיים? אז איך בעצם עונים על השאלה הזאתי? וכמו שנתתי לכם רמז, זה לא רק נקודתית כרגע, אלא זה משהו שהולך לאורך זמן. ולאורך זמן צריך להסתכל איזה טרנדים קיימים היום בתעשייה, מה הכוחות הזרמים שמשפיעים על אותם טרנדים, ולבסוף איפה הצפון, לאיפה כל זה הולך. כדי לענות על השאלה הזאת, מהניסיון שלי, צריך מפה. אני אספר לכם על המפה שלי, למרות שאני יכול להגיד לכם כבר כרגע שמפה לא חייבת להיות מדויקת, היא גם לא חייבת להיות נכונה. עדיף שיש מפה גם אם היא לא נכונה, מה שאם אין מפה ואתם ריאקטיביים. אז בואו אני אספר לכם איך אני רואה את זה, ומה הם הטרנדים העיקריים שקורים בתעשייה. אני אדבר על טרנד אחד שהייתי קורא לו מגה טרנד, בבין טרנדים יותר גדולים, וזה מעבר בין מחשוב מרכזי לבין מחשוב מבוזר. למה הכוונה? קחו למשל דסקטופ. אם הוא מרכזי, זה אומר שהטרמינל שאתם עובדים עליו הוא דאמפ טרמינל. בעולם הישן היה 3270, VT100 מי שהיה בימים האלה, לבין וורקסטיישן חכם. האם נקודת התחנת עבודה שלכם רק מציגה דיספלי טיפש וכל ההרצה נעשית במרכז, או שכל ההרצה נעשית כמו בוורקסטיישן יחסית מודרני שהכל נעשה שם? זה רק דוגמה אחת, אבל המעבר הזה בין סנטרלייזד לדיסטריביוטד קומפיוטינג קורה כל הזמן בתעשייה. ואני אעבור על זה קצת, אני אעשה זום אין לתוך הטרנדים האלה. אם אנחנו מסתכלים שעולם המחשוב התחיל שנות ה-40, שנות ה-50, וואטסון מ-IBM טען שהעולם צריך כולו 3-4 מחשבים. הכל היה מיינפרימים. לאט לאט עברנו
בשנות ה-70, 80 ו-90 לקליינט סרבר. בתחילת שנות ה-2000 חזרנו חזרה לקלאוד, שזה מחשוב מרכזי, ויש טענה שוואטסון שאמר 4 מחשבים טעה ב-3. העולם צריך רק מחשב אחד וזה הקלאוד. הטרנד היום שאנחנו נמצאים עליו בשנים אלה זה מעבר מהדאטה סנטרים לסנטרלייז קומפיוטינג לקלאוד עצמו. ומתחיל לנו טרנד חדש, אתם יכולים לראות את זה בקשת המקווקבת ימנית, חזרה, ואני אסביר למה, לעולם של הדיסטריביוטד. זה מין מטוטלת כזאת שהולכת ונעה, והיא מניעה הרבה מה שאנחנו רואים בתעשייה היום. כמובן שהתיאור שלי הוא פשטני, הוא בכוונה פשטני, כי אי אפשר ליצור מפה אם לא עושים פישוט, ויש גם מצבי ביניים, זה לא הכל או לא כלום. מה שאני רוצה לעשות בשקפים הבאים זה לדבר אתכם על מה הטרנדים, או יותר נכון מה הכוחות, מה הפקטורים שמשפיעים על המעבר הזה, ובכלל על כל עולם המחשוב. אז by far הטרנד הכי גדול זה חוק מור. חוק מור, מי שלא יודע, אומר שכל שנה וחצי, שנתיים, הצפיפות של הטרנזיסטורים מכפילה ומרבעת את עצמה. זה שינוי אקספוננציאלי, חוק שעבד במשך 30 שנה, הוא מתחיל להתעייף, לא כל כך בגלל צפיפות, אלא בגלל בעיות בעיקר של קירור, וצפיפות חימום ודברים כאלה. אבל החוק עצמו עבד מצוין. את הגידול האקספוננציאלי הזה אנחנו ראינו גם בעולם הנטוורקינג, כאשר כשאני התחלתי את הקריירה, אינטרפייס של מודם פשוט היה 150-300 באוד, כן? ביט לסקנד. היום אנחנו מדברים על מאות ג'יגה פר סקנד. העולם של הדיסקים, של הסטורג' גם עובר שינוי אקספוננציאלי. זה המעבר שבו אנחנו עוברים מדיסקים מכניים מסתובבים או מגנטיים, מה שזה לא יהיה, לעולם של SSD, שהסטורג' מבוסס על סיליקון. לא כל העולמות בהם אנחנו מתעסקים בעולם של המחשוב גדלים אקספוננציאלית. אני אתן דוגמה אחת לגידול של זה. אם היינו מסתכלים בעולם התעופה בשנות ה-70, כרטיס טיסה מניו יורק לפריז עלה בערך $900, ולקח 7 שעות להגיע מניו יורק לפריז. אם עולם התעופה היה מתקדם באותו קצב כמו עולם המחשוב, ותאמינו לי זה התקדם, אנחנו עושים היום עם חומרים מרוכבים, הדיחוס הוא יותר טוב, צריכת הדלק יותר יעילה, אבל זה לא מתקרב בכלל לקצב השינוי שהיה בו העולם של המחשוב. אם היינו צריכים להלביש את אותו גידול, היינו היום, אותה טיסה הייתה לוקחת שנייה, והעלות שלה הייתה סנט אחד. זה לא קורה, גם בעולם שלנו דברים כמו קירור, מכניקה, מתקדמים בקצב יותר לאט. כיזם, אני רוצה להגיד לכם שהעולם הזה והאזור שבו יש exponential growth, זאת אומרת שהגידול הוא לא ליניארי, אלא גידול אקספוננציאלי, זה העולם הכיף להיות בו כיזם. זה עולם שבו קורים דברים טובים, יש הזדמנויות לסטארט-אפים, החבר'ה הוותיקים לא זזים או לא מבינים מספיק מהר, לאמר כיף, ולפעמים ההימור הזה מצליח, גם אם הוא לא מצליח, יש לכם סיכוי טוב לכוון אתכם, כי התעשייה זזה מהר מאוד. נתתי פה כמה דוגמאות לעולמות כאלה בימינו, כמו DNA sequencing, שעובר ממש את אותו חוק מור שראינו בסיליקון, לעשות sequencing מלא היום, כבר עושים את זה פחות $1,000, ולוקח כמה ימים. מה שפעם לקח $1,000,000,000, כשהתחילו לראשון, וזה לקח כמה שנים. ואנחנו נעים בקצב כזה. AI, Machine Learning, תשמעו בכנס הזה הרבה, עובד על אותו טרנד. בואו נדבר על טרנדים נוספים, קוסט. קוסט היה צריך להיות השיקול הראשון, אבל הוא לא כזה, כי חוק מור הוא כזה דומיננטי. למעשה, ציטטתי פה את ניקולס קאר, קראתי שני ספרים שלו שהשפיעו מאוד על הצורה שאני מסתכל על העולם הזה, ממליץ לכם. הספר השני היה The Big Switch, הוא למעשה ניבא את המעבר לקלאוד הרבה לפני שהוא קרה. והטענה העיקרית שלו בספר הזה, Does IT Matter, אתם לא צריכים לקרוא את כל הספר, התשובה היא לא. IT לא חשוב. מה שהוא רוצה להגיד בזה,
אם עד שנות ה-2000 הגידול הוצאות ב-IT לארגונים היה גדל כל הזמן, בשנות ה-2000 זה נעצר. כמובן ש-IT הוא כן יתרון יחסי, אנחנו רואים את זה בהרבה סטארט-אפים, הוא כן עוזר, תלוי באיזה תעשייה ואיפה אתם נמצאים. אבל היום אנחנו יודעים למדוד את הדברים הרבה יותר טוב, לשייך אותם לביזנס ולראות מה משפיע באמת ומה עוזר. אם אנחנו מסתכלים על ה-Public Cloud, יש פה דוגמה ל-Data Center, צילום מלמעלה, אני חושב שזה של אפל, אבל האחרים לא נראים יותר אחרת. מדובר על משהו, השקעות בציוד של בין אמזון, גוגל, אפל, מייקרוסופט, 3-4 מיליארד דולר, כל אחד מהם משקיעים בשנה במחשוב. זה המון לעומת מה שכל אחד שיושב פה בחדר, וגם כל הבנקים הגדולים יכולים להשפיע. הם לוקחים בחשבון לא רק את הצריכה הנוכחית, הם לוקחים בחשבון את הגידול בצריכה של המחשוב. הם עושים את זה בצורה סופר יעילה שלכם בתור מריצים של אפליקציה אחת, כמעט ואין סיכוי להתמודד. לדוגמה, כל הדאטה סנטרים הענקים האלה בנויים לזה שאין אנשים בפנים. הם בנויים לזה שאין אורות, lights out, כי אין סיבה שיסתובבו אנשים. הם בנויים לזה שכמעט ולא משדרגים את הדאטה סנטרים האלה. נכנסים עם בולדוזר, הורסים את הכל ושמים את הדור החדש של המחשבים. התפיסה היא יעילות, יעילות ויעילות. לגבי הסביבה, הדאטה סנטרים האלה נמצאים במקומות שהם טובים להריץ דאטה סנטרס. מי שהיה פה, אני רואה פה כמה פנים מוכרות, בקומרנט, החזקנו בקומרנט, בדאונטאון רעננה, כן? במקום הכי יקר מבחינת נדלן ברעננה, דאטה סנטר של בערך 100 מטר מרובע, ומכיוון שהוא לא נועד לזה, היינו צריכים לדאוג לקירור. הקירור לא עבד שם 24/7, זאת אומרת כל יום 24 שעות, היינו צריכים לתגבר אותו מלמעלה, גם לא היה מספיק הספק. היינו צריכים לדאוג לכיבוי אש, ועוד כל מיני דברים, וכל זה בשביל 100 מטר מרובע. אין פה שום יתרון. דאטה סנטרים היום של הקלאוד, במיוחד אמזון, גוגל, מייקרוסופט, מקיימים אותם במקומות שהם קרים, קל לקרר, האנרגיה זולה, והם נמצאים על צמצי תקשורת. זאת אומרת שקל להגיע והלייטנסי הוא נמוך. זה יתרון אדיר שישנו לגודל. לגבי הסביבה, אני רוצה להגיד שהצריכה היום היא סדר גודל של 2% צריכת אנרגיה שהולכת על הקלאוד. זה אדיר. הרבה יותר, אם אתם רוצים לשמור על הסביבה, הרבה יותר יעיל להריץ את זה בצורה מרכזית. לגבי התכנות, עד שעברנו למודל המבוזר היום, המודל של הקלאוד היום, היה קל מאוד להשיג ביצועים שיפורים באפליקציה בסקייל-אפ. זאת אומרת, לשים מחשב יותר חזק, לקבל פי 2, פי 4 יותר בביצועים, בלי לשפר את התוכנה בכלל. היה מישהו שכתב בלוג שקרא, Does Moore's Law make it stupid? זאת אומרת, האם העובדה שמור לא, חוק מור עובד כל כך יעיל, ויש שיפור כזה טוב, לא גורם לנו בתור מתכנתים להיות לא יעילים, להתנהג בטיפשות. עכשיו שיש לנו את האפשרויות האלה, אגב, הסקייל-אפ כמעט כבר לא עובד, קשה לעלות בתדר, צריך מודלים תכנותיים חדשים, צריך תכנות מקבילי, אסינכרוני, צריך מודלים חדשים שהתרגלנו אליהם, יאז, פאס, סאס, ועכשיו אנחנו מדברים פונקשן, אז הקונטיינרים, למדות למיניהם, מודלים חדשים שמשפיעים גם על עולם התכנות. סיקיוריטי, לדעתי סיקיוריטי זה overrated, הרבה אנשים אומרים שהם נשארים בפרייבט, מכיוון שבפרייבט זה יותר סיקיור, אני לא חושב שזה נכון, הרבה יותר קל להשיג אנשים יותר איכותיים שמגנים על כל הקלאוד, יש לזה השלכות אחרות, רגולציה תמיד זזה יותר לאט ממה שהביזנס צריך, אבל זה בהחלט גורם שמשפיע. מה שכן, הקלאוד יצר הזדמנות למודלים עסקיים שאי אפשר היה לעשות אותם בעבר. אם תסתכלו על Airbnb או כל החברות Uber, Lyft, אי אפשר היה לעשות אותם מכיוון שאי אפשר לגייס כל כך הרבה כסף
כדי להרים דאטה סנטר לפני שיודעים בכלל אם המודל העסקי עובד. העובדה שיש את האפשרות פז יגרו מאפשרת למודלים עסקיים שלא היו קיימים בעבר לקרות ולייצר בעקבותם מודלים חדשים. אז אם אני אעשה סיכום ביניים ואני אעשה לתת ציון לנכון להיום 2019, האם כדאי לעבוד במודל מרכזי או distributed? לא עשיתי פה משקולות, אבל אתם יכולים לראות שה-centralized הוא בהחלט המקום שמבחינת שיקולים, כוחות וכיוונים שקורים בתעשייה מקבל את הציון הכי גדול. יש דבר אחד שהוא מלמד על העתיד שלא משתנה ולא ישתנה, תשאלו את איינשטיין, אי אפשר לנסוע יותר מהר ממהירות האור. במקומות שבהם latency חשוב, האפליקציה שלכם גלויה ב-latency, אתם תראו שאלה יהיו משקלי הכובד, ואנחנו נדבר על אפליקציה כזאת בהמשך, אין ברירה, צריך להישאר במחשוב שהוא מבוזר, כאשר החישוב נעשה בקצוות. קשור ל-latency זה bandwidth, bandwidth אפשר להגדיל, אבל לא תמיד זה ריאלי, נדבר על זה בהמשך. אז בואו ניתן לכם כמה דוגמאות, אני אתחיל משתי חברות, אני אציין שתי חברות שאני מעורב בהן, האחת סילה דיבי, יש מישהו שלא ששמע על סילה דיבי? אוקיי, הסילה דיבי היא חברה של אבי קיוויתי ודור לאור, הם אותם אנשים, אבי קיוויתי היה מיינטיינר של KVM, הם למעשה בנו מודל מנוע שנקרא סיסטאר, הוא מנוע מודרני לממש דייטאבייסים, הוא אסינכרוני, shared nothing, כל הדברים הטובים בניגוד לדייטאבייס מקורי כמו קסנדרה שנכתב בג'אווה, אין בעיה של garbage collection, ביצועים לא נורמליים. ה-C-Star כ-open source הוא מאוד permissible, הם הולכים אל אפאצ'י, אפשר להשתמש בו להרבה דברים. CLDB כחברה החליטה לממש ב-go-to-market strategy שלהם קסנדרה מעל ה-C-Star. אוקיי? עכשיו, תוך כדי העבודה יצא לי לראות את הדילמה של אותם אנשים שמנסים להתמודד עם סילה. הסילה כדייטאבייס יכול לרוץ או on-prem, בפרייבט, או בפאבליק, או managed service. אוקיי? managed service זאת אומרת, החברה מנהלת את הסרוויס עצמו, ולא שנותנת לכם VM-ים או קוד, תשברו את הראש. יש לו שם מורדים. ואני אספר לכם כמה אנקדוטות שמדגימות את אותה דילמה של לקוחות כשהם מנסים לעבוד בפרייבט. אז כשמדבקים, וזה להוכיח דייטאבייס שעובד או לא עובד, תמיד האשמה היא על הוונדור של הדייטאבייס. תמיד הוונדור אשם. שחופרים לעומק אנשים חכמים וטובים, מגלים דברים מוזרים כמו הדברים הבאים. גילינו שאחד הפאור סופלייז, אני מדבר כרגע בפרייבט, נפל. בגלל שהוא נפל, המערכת הלו-לבל היא מספיק חכמה כדי להוריד את הלוד, להוריד את התדר ולהוריד את הצריכת חשמל. שמי שיושב מבחוץ ומסתכל על זה, הוא אומר, וואלה, יש פה בג. הנוד הזה לא עובד בקפסיטי ולא עובד בסרופוט שתכננו, אבל לא. דבר כזה לא היה קורה בקלאוד. הקלאוד, אחד הדברים שהכי מעניינים את הקלאוד פרוביידר, זה לנתק ארדוור שלא עובד, ארדוור שהוא לא יעיל. הם היו עולים על זה מיד, רוב הסיכויים שהם היו מעבירים אתכם לפני שזה קורה, לנוד אחר, לנוד שהוא קיים. במהלך הדיבאגינג, מצאנו שהוונדור, סליחה, הלקוח הפוטנציאלי, משתמש באינטרפייס של 1 גיג, אמרנו לו, בוא תעבור ל-10 גיג, תראה את השיפור בביצועים, כי היה אפשר לראות בפירוש, שיש בוטלנק רציני מאוד, באזורים של הנטוורקינג. והתשובה הייתה, אני לא יכול לעבור, כי השקעתי כבר בדאטה סנטר הזה, והאמורטיזציה, זאת אומרת מבחינת אקאונטינג, ייקח לי 3 שנים, עד שאני אעשה אמורטיזציה מלאה, של כל הדאטה סנטר הזה. אז רק בעוד 3 שנים, אני אוכל לעשות אפגרייד לאינטרפייס. בו ברגע שאם הוא היה עובד בקלאוד, הוא יכול בשנייה לעבור למוד החדש. זאת אומרת, לנצל הארדוור חדש שקיים, ולהגיע לביצועים הרבה יותר טובים. אז כשאתם מסתכלים ואתם אומרים, אני רץ כרגע, אתם מתחתנים עם 3 שנים האלה, שאנשי הכספים יגידו לכם, אתם לא יכולים לבנות את זה כי אני מבזבז את הכסף. זה מה שרשום לי
ספרים. בקלאוד אין את הבעיה הזאתי. חברה נוספת שאני רוצה לציין זה ספוטינסט. יש מישהו ששמע על ספוטינסט פה? יופי. מאוד פופולריים פה בארץ, אבל לא רק. הכוונה היא להיות מסוגלים לנהל אינסטנסים בצורה יעילה, מבלי שאתם צריכים להיכנס לסיבוכיות הזאת. הקלאוד פרוביידרים למיניהם מספקים כלים בעצמם, אתם לא חייבים את ספוטינסט, אני לא באתי לעשות פרסומת, אבל יותר קל להשתמש בספוטינסט. המודל העסקי שלהם הוא מאוד פרנדלי, מכיוון שהם מחייבים אתכם לפי החיסכון בפועל של מה שאתם חוסכים. זאת אומרת, זה לא שאתם משלמים מראש ואתם מתחייבים מראש. היכולת לעבוד בצורה יעילה על spot instances, ועכשיו הם הוסיפו לאחרונה reserve instance, דרך חברה שספוט קנו, מאפשרת לכם עולם מלא ומלואו כדי לנהל את האינפרסטרקצ'ר שלכם מעל הקלאוד בצורה יעילה. זה לא רק לגבי אינסטנסים, הם מציעים עכשיו גם עבודה עם קונטיינרים. מה שאני רוצה להגיד, בקונטיינרים כאן אתם יכולים לעבוד גם במוד היברידי, אתם יכולים להריץ גם בפרייבט, גם בפאבליק. כל המעבר הזה הוא הרבה יותר דינמי לפי החלום המקורי שהיה, עוד לא רואים את זה ממש, אני מאמין שעם קונטיינרים זה יקרה יותר, המוד ההיברידי שאפשר לעבוד גם בפרייבט, גם בפאבליק, וגם לעשות ברסטינג בין אחד לשני. דוגמה נוספת שאני רוצה לתת זה HPC, High Performance Computing. זאת דוגמה הפוכה שבה בדרך כלל רצים על הארדוור יהודי, הוא massively parallel, ונכון להיום רוב הסיכויים של לרוץ בפרייבט דאטה סנטר שלכם עם אפליקציות של APC עושה היגיון. אבל, וזה אבל גדול, הקלאוד פרוביידרים מוסיפים הארדוור משלהם, שעושה את הריצה הזאת ליותר יעילה, יותר זולה. יש GPU'ים, יש AI processors, יש עוד דברים טובים שיגיעו, יש את האפשרות לרוץ על אינסטנסים שמורידים את המחיר, וזה שוק לא קטן. זה שוק שקורץ להרבה ונדורים. ראיתי סטארט-אפ ישראלי שיש לו מימוש ב-FPGA'ים, שיכול לעשות האצה לאפליקציות מסוימות של HPC. אמזון מציעים FPGA-based instances, אפשר להגיע לשיפורי ביצועים דרמטיים אם אתם יודעים להשתמש בזה. דוגמה נוספת היא מהעולם פה, תודה מאיר שעזר בלהביא את הדוגמה הזאת, היא של דרופבוקס. זאת דוגמה הפוכה לחברה שהתחילה בפאבליק קלאוד, אפשרה להם לגדול לדרופבוקס לגידול פנומנלי, עד שבשלב מסוים זה קרה לפי מה שאני מצאתי ב-2015, דרופבוקס החליטה לרדת מהקלאוד ולעבור לפרייבט דאטה סנטר. כדי להבין למה, אני רוצה להמחיש לכם את הסדרי גודל שיש לדרופבוקס. הם מדברים היום על סדר גודל של 2.5 אקסבייט. אם אני לוקח וממפה את זה על הטכנולוגיה של היום, לפי גודל של דרייב, לפי האפשרות לעשות דיפלוימנט, אנחנו מדברים על משהו שיתפוס בערך 100,000 מרובע. סלטו יושבת במגדלי אלון 2, אנחנו תופסים חצי קומה בערך, זה אומר לתפוס משהו כמו 100 קומות ממגדלי אלון. זאת אומרת, קחו את מגדלי אלון בתל אביב אחד על השני, זה בערך כמות ההארדוור שדרופבוקס צריכים כדי להחזיק את כל הסטורג' שאנחנו משחקים איתו. זה מקרה שזועק כן להריץ את זה בצורה אופטימלית, אפילו במקרה שלהם לבנות ארדוור יהודי, ולעשות את זה בצורה יעילה, אופטימלי לצרכים שלהם. ימים יגידו אם זה באמת נכון, לדרופבוקס יש עוד בעיה, נוצרת תחרות מהקלאוד פרוביידרים האחרים, שמספקים פיצ'רים דומים, יש צורך ליצור משהו שמבדיל. עד כדי כך, קראתי על סוג של סטורג' שהם משתמשים בו, שהוא מוגבל מאוד לשימוש רגיל, בגלל כתיבות, אבל הוא מאוד נוח, כי הם יודעים בדיוק מה האפליקציה והם יכולים להשתמש בה. אז הם עושים vertical integration מלא, ואותם 100 קומות וירטואליות, אפשר למלא אותם בארדוור מאוד יהודי ומאוד מיוחד. דוגמה האחרונה שאני רוצה לתת זה autonomous driving.
לפי טסלה, full self driving לוקח משהו כמו 100 טראפלופס, וכוח חישוב אדיר. למעשה מכונית אוטונומית, מלבד הבטריה, זה מחשב או דאטה סנטר על גלגלים. אז בטריה ודאטה סנטר, אי אפשר לעשות את האוטונומוס דרייבינג בקלאוד, משני סיבות. כמות הדאטה שהסנסורים של מכונות אוטונומיות מוציאות כל הזמן, גם ב-5G, אנחנו מדברים על דאטה פוינט שמצאתי פה, זה 4 טרה לנסיעה רגילה, וזה מכונית אחת, היא גדולה מדי. יותר מזה, אם פתאום חוצה מישהו את הכביש, אמא עם עגלה, לעצור וללחוץ ברקס, אתם לא צריכים להיות תלויים בלייטנסי שציינתי מקודם, שההחלטה תהיה בקלאוד ותחזור חזרה, כדי שהמכונית תלחץ על ברקס. למעשה, רמזתי שאנחנו נמצאים עכשיו בווקטור חזרה בתעשייה, שאנחנו הולכים מסנטרלייז לדיסטריביוטד, זה הכיוון העיקרי שאנחנו מתחילים לראות. יש יותר ויותר דאטה מה-IoT, מייצרים יותר ויותר דאטה, אנחנו לא יכולים בעיקר בגלל בנדוויד, אבל גם בגלל latency, לעשות את הכל בזה שאנחנו עושים backcalling של כל הטראפיק לכיוון הקלאוד. לסיכום, אם אני יכול לייעץ לכם, אל תסתכלו על הרגע הנקודתית, תסתכלו על הטרנדים של מה שקורים בתעשייה. צריך לנחש, לנבא במיוחד את העתיד, זה לא קל, אבל אם יש לכם איזו דעה חזקה, לכו עם זה. והדבר האחרון, it's all about the people. בסופו של דבר, מה שיקבע, אם אתם יכולים לגייס את האנשים, אם אתם יכולים להחזיק את האנשים, זה אם אתם עובדים בדברים שהם קול. והדברים הקולים, נכון להיום, קורים באזורים האלה שאליהם דיברתי. הערה האחרונה, דיסקליימר, כמו שאומרים בכל קופירייט, אם חלק מהדוגמאות האלה מזכירים למישהו משהו, מה שקורה אל עצמו, זה על אחריותו בלבד. זהו, תודה רבה.